נכון, שמעתי את זה. יאללה, חלאס. מה זה הקעקוע? מה? רגע. פרח? פה? פה. פרח, פרח? פרח. רואה אותה? חלאס, מסגרת. רגע, רגע. תן לה, תן לה. תן לה, תן לה רגע. תן לה רגע, בוא רגע, שנייה. לא, היי. אתה לא מכניס את היד שלה. تعيط هي عشان تفسر ספר ولا حياة الله كل احترام كل הנה, תפסה אותה, היא נשכה אותה? הנה, תופס, הנה הראש שלה, אני רואה את הראש שלה. הסכת, תצלמי אותה, נשמה. מצלמת אותה. הנה, תן לה. את מחזיקה אותה כבר, נכון? שלא תעזבי אותה, היא לא רוצה... אתה רוצה אני אביא לך את הכפפות? תראה את הפה, היא קטנה, ממש קטנה. תמשכי, שלא תיכנס, שלא תברח לך. הנה, משכת אותה. עוד פעם. איפה זה? רוצה כפפות? איפה הכפפות? אוי, שנייה תנו לי לנוח קצת. אני מחזיקה אותה. הנה, קחי את הכפפות, הוא יביא לך. אם תעזוב אותה... הכל בסדר. הנה, כל הכבוד לך, וואלה, אסמע, תראה, תהיה למשוך לך את הפח. לא, הכל בסדר. עזוב לה. כל הכבוד לך. אללה, היא מגיעה לה. יום, מסכנה, תראי, כולה שחורה. הטלפון שלי היה כאן. מה, פנים, בתוך הארגון? לא, היה בתוך זה. הנה, אצלי. לא, הנה. זה אצלי.